יד שנייה בעיצוב הבית. שלום, אני אורלי בסודו, מעצבת פנים באוריינטציה טבעית. בסרטון זה אספר לכם מעט על שימוש ביד שנייה בעיצוב הבית. מעבר לערך האקולוגי, שימוש בחפצים מיד שנייה מוזיל את עלויות העיצוב ומוסיף לבית מגע של משהו אישי ופחות טרנדי. בנוסף לפריטי יד שנייה מוכנים ליישום, אנו יכולים להשתמש גם בפריטים שמצבם פחות טוב, למחזר או לחדש. חידוש, שיפוץ של רהיט או חפץ ישן. לדוגמה, ריפוד מחדש, צביעה או שדרוג. מחזור, שימוש ברהיט או בחפץ ישן והפיכתם לפרט חדש המשמש באופן שונה מכפי ששימש במקור, כמו למשל חלון שהופך למראה, מחבטות ישנות שהופכות למתלי עציצים, קוביות עץ הופכות לגופי תאורה וצעצועי ילדים ישנים. אהבתם את הסרטון? אני מזמינה אתכם להירשם לערוץ שלי לקבלת סרטונים נוספים.